טוב, תקשיב, אתם יודעים שהאהבה שלי למוסיקה ולאוכל היא פשוט, היא זהה. באמת שככה. עכשיו תראו, אני מיד אשוחח עם שף, שאני לא מגלה לכם מי הוא, חכו רגע. אני רוצה לספר לכם איזה סרטון ראיתי אתמול בטיקטוק, ופשוט זה ישב לי על הנשמה הסרטון הזה, ואמרתי לימור, תשיגי לי רגע את השף הזה, אני רוצה לדבר איתו. עכשיו תראו, אתם יודעים שאתם נוסעים לצרפת, לפריז, אתם לא תפספסו את המרק בצל הפריזאי, ושאתם טובלים את הבגט בתוכו, וזה המרק בצל עם הגבינות המיוחדות מלמעלה, והכל מוקרם כזה, ואתם, כל ביס זה אימאלה. פתאום ראיתי סרטון של שף, שתכף הוא יספר לנו, הוא התחנך, עבד במסעדות משלן בצרפת, באנגליה, ופתאום אני רואה סרטון שלו, הוא פה אצלנו בישראל, מוציא לי מהתנור בגט, אבל בגט חם כזה, רותח, קריספי, פוצע אותו באמצע, פותח את הבגט, מכניס פנימה את הבצל המקורמל, כמו במרק בצל, את הבצל המקורמל, והוא כזה מימי כזה וחום, כולו בצבעים של אדמה, פזר אותו כזה על הבגט לאורכו, פתאום מכניס פנימה את הגבינות המיוחדות, תכף הוא יספר לנו מה זה הגבינות האלה, ואז בשיחות צפתו, גם מכניס את זה לתנור, מכניס את כל הדבר הזה לתנור, ואז מוציא את זה מהתנור, ואז מגרד מלמעלה עוד איזה גבינה צרפתית שאני לא יודע מה היא, ואז שם את העלים, עלי רוקט בתוך הסנדוויץ' הזה, ואני התחשק לי באותו רגע ללחוץ על כפתור ולתת ביס במסך. אבל אני כרגע עוד לא עושה את זה, אבל אני מעלה על הקו את השף דודו ממעדניית דודו אנד דיילי, שזה בקומת קרקע של בניין מגורים ברמת גן, לפי חומר הגלם שמור הוציאה לי, בתוך שכונה מהממת. יש כריכים שחלק ישלחו אתכם לצינטור וחלק ישלחו אתכם לחלום על פריז, אבל השף דודו איתי על הקו עכשיו, אז אני זכיתי. שלום שף. שלום, שלום, וואו, איזה תיאור, עשית אותי רעב. ממש גירית אותי. תגיד, אתה לא מתבייש, הסרטון שלך תקוע לי בראש בלופים. קודם כל נעים מאוד וברוך הבא לתוכנית שלי, שהיא מצד אחד אהבה גדולה למוזיקה מזרחית, ומצד שני אהבה גדולה למזון, לאוכל. איזה כיף לשמוע, כיף להתארח. תגיד, מי אתה? אז אני דודו, אני בתחום של המסעדנות ושפיות ואירוח וניהול המון שנים, זה מה שאני חי ונושם. אוקיי. ולפני 3 שנים פתחתי מעדניה רק בשבילי, מקום קטן, שבו כל התשוקות שלי נכנסות לתוך בגט. אני בוחר בגט צרפתי מטורף בעבודת יד, כמו שאמרת, קריספי וקשה, לא למי שיש שיניים חלשות פחות מומלץ. ואמרתי, אני עבדתי בצרפת, עבדתי במסעדות משלן, כמו שאמרת, ממש ישנתי במסעדה ועבדתי בחינם כדי ללמוד את רזי המקצוע. ואחד מהדברים שבאמת אני זוכר מפריז, את המרק העשיר הזה, שנותנים לך בגט, הבגט הוא בצד, ואמרתי, כאילו, חלמתי על זה, אמרתי, רגע, בוא נעשה הפוך, בוא נכניס את המרק לתוך הבגט. בדיוק. אז רגע, באיזה גבינות מדובר? מה הסיפור של מרק בצל צרפתי בתוך בגט? אז פה במעדניה יש לי מלא גבינות מאירופה, וכל פעם אני מתאים את הגבינה. אז במקור הזה מגבינת גרוייר, אבל היום למשל השתמשתי בגבינת צון שמגיעה מספרד, מנצ'גו, וגם שמתי אותה בתוך הבגט. ומלמעלה מצאתי איזה תבלין באיזה ניו יורק, מצאתי תבלין כזה של cheese and onion, כאילו, של גבינות ובצל, אז זה עוד, כאילו, זה כמו פרמזן מגורר כזה, אבל עם מלא טעמים ומלא אומאמי, שזה בכלל מעיף אותך. והחימום, הוא גם נותן לסוכרים שבצל לבעבע, וגם לגבינה להתמוסס לתוך זה, וביחד זה מרגש. רגע, קודם כל זה מרגש לגמרי. תגיד, הבגט שאני ראיתי בסרטון, הוא בגט צרפתי? זה הסיפור, או שזה בגט שלנו ישראלי? לא, ממש יש בארץ מאפייה שקוראים לה מייזון קייזר, זו מאפייה שיש לה 250 סניפים בצרפת ואירופה, וזה ממש מתכון צרפתי אמיתי, שנאפה כל יום, וכל יום שולחים לי את זה במיוחד, ממש מרחוק, מה שנקרא.
ועם זה אני עובד. אני רגע רוצה לתת למאזינים את הכתובת שלך. אתה ברמת גן ברחוב עוזיאל 129? אמת, מעדניית דודו אין דלי? נכון. הבנתי. מהדודו ועד דלי זה המעדניה. תגיד, ואני ראיתי שנתת שמות, כריך כרטיס כניסה לצנתור. כן. זה כרטיס, זה כאילו זה כריך שאני מבטיח שמי שמתחיל לאכול אני יודע איפה הוא התחיל. אני לא לוקח ביטוח לאן ייקחו אותו, מה שנקרא, כמות השומנים שיש בגבינות ובטלפונים שנכנסים לשם. ויש כריך בן גוריון בטלטלים, לא, זה ענק. נכון. כריך בן גוריון בטלטלים, זה גבינת פטה, פסטו, כוסברה, עגבניות צרופות. יפה. כן, כריך מפוצץ בטעמים, כריך עשיר, באמת. ורגע, והכריך יהלומים, למה יהלומים? תראה, זה סיפור ממש מעניין. יש גבינה שקוראים לה אולד אמסטרדם. זו גבינה גאודה שלוקחים אותה ומיישנים אותה. ובזמן העישון נוצרים בה קריסטלים של מלח, שהם נראים כמו יהלומים. עכשיו יש את נועה קירל, שאנחנו מאוד אוהבים אותה. כולם אוהבים את נועה. ברור. שזה כריך נוצץ ויש בו גם חמת כמהין ויש בו ארטישוק ויש בו עגבניות, באמת כריך כאילו נוצץ, ותוסיף לזה את היהלומים, ויש לנועה שיר יהלומים. אז זה כאילו, זה כריך שמלווה אותי מהשבוע הראשון שפתחתי מלפני 3 שנים, זה כריך וואו. תגיד, עם כל הכריכים המהממים האלה שיושבים בתוך הבגט הצרפתי, מה שותים? מה שותים? אז אחד, יש קפה מטורף, זה בעיקר בבוקר, קפה חד זני מסומטרה כזה בקטע טעים, ולא בשעות, אתה יודע, עכשיו אנחנו בתקופה קצת בעייתית, אנחנו סוגרים מוקדם, אבל ככה אנחנו עובדים גם בערב, ויש יין טעים שאפשר לעשות ליד, ופלטות של גבינות. כי אני טיפוס של זולל בלילה, אתה מבין? אז אני מחכה שתיגמר המלחמה, ואז נבוא בלילה. אז בדיוק, מחכה שתיגמר המלחמה ונזמין אותך בלילה. וואי. תגיד, אז אוקיי, אז יפה, הנה, כולם עכשיו יודעים שלא צריך להגיע עד פריז כדי לטעום את הדברים המיוחדים. יפה. תודה. איך אתה עם מוזיקה מזרחית, דודו? אני אוהב את הז'אנר הקלאסי של המזרחים. מה זה, חיים משה כזה, זוהר, כאלה? יש לי רק חלום לקנות לך יהלום, כזה. יפה, אוקיי, כזה. יפה. גם חיים משה, אני גדלתי בשנות ה-80, היה המון חיים משה. מהמם, אז מהמם. שף דודו, תצליח, אנחנו פה מפרגנים לך בטירוף, באמת. תודה, תודה אליקו, להתראות, ביי ביי. אין על מה. וואי, תקשיבי, מור, בא לי 2 כריכים. בא לי את הכריך בבגט הצרפתי, המרק הבצל הצרפתי, ובא לי את הכריך יהלומים עם החמת כמהין, והגבינות אולד אמסטרדם. טוב, דחוף לרמת גן, רחוב עוזיאל, 129. וזו הייתה שיחה לא ממומנת. לא ברצינות. זה מצחיק, כאילו, אנשים יחשבו אני לא מכיר את הבן אדם אפילו. ראיתי סרטון שלו אתמול, וזה וואו. בקיצור, למה לא? באהבה גדולה. חברים, אז הנה גם אתם יודעים, רחוב עוזיאל 129 ברמת גן. תגידו, אליקו שלח אתכם. מקסימום תקבלו חיוך. חינם.